דף מ"ב מתחילים בעזרת השם, דף מ"א עמוד ב', ארבע שורות מלמטה, אחרי הנקודתיים, וחכמים אומרים אינו בכור וכולי. יש בעל חיים שנקרא ברווז. צד אחד יש בו את כל המעלות. הוא שט במים, הוא הולך על היבשה, הוא גם עף. אבל מה בכל זאת? כל מה שהוא עושה, הוא לא עושה בצורה הכי טובה שיש. לשוט יש כאלה ששתים יותר מהר ממנו, נכנסים גם לעומק. ללכת, הוא לא יכול לרוץ כל כך מהר. לעוף, בקושי מצליח קצת לעוף, להת... ממש נמוך. יש עופות שעפים הרבה יותר לגובה. המוסר השכל, כשאחד הוא ממוקד בדבר אחד, הוא יכול להגיע להישגים גדולים מאוד. כשמנסים לתפוס את כל העולם, לפעמים מגיעים לתוצאות מאוד מאוד נמוכות. יש בריאה שקיבלה סוג של מום, שיש בה גם זכר, סימני זכר וגם סימני נקבה. זה נקרא אנדרוגינוס. אומרים תנא קמא במשנה, שמכיוון שהוא ספק זכר, ספק נקבה, אז אם יש בכור, פטר רחם, שנולד עם שתי הסימנים, גם זכר וגם נקבה, או שהוא טומטום, הכוונה שהמקום של הסימן אטום אצלו ואי אפשר לדעת האם הוא זכר או נקבה. אז לפי דעת תנא קמא, כאלה בחורים, אי אפשר מצד אחד להקריב אותם בבית המקדש בתור קורבן בכור, ומצד שני גם אי אפשר לשחוט אותם מחוץ לבית המקדש, כי מצד אחד ייתכן שהוא... זכר, אז צריך להקריב אותו קורבן, אבל אולי הוא נקבה, אז אי אפשר להקריב אותו קורבן. לשחוט אותו מחוץ לאזרה אי אפשר, למרות שאולי הוא נקבה, אבל אולי הוא גם זכר, אז צריך להקריב אותו בבית המקדש. אז הוא יוצא קרח, כמו שאומרים, מכאן ומכאן. רבי ישמעאל סובר שהוא נחשב זכר, האנדרוגינוס הזה. אבל זה שיש בו גם סימן של נקבה, הופך אותו לזכר בעל בעלמום. Ee, חכמים אומרים זה משהו שלישי, לא זכר, לא נקבה, זה משהו שלישי. עכשיו השאלה היא לפי דעת חכמים, האם אנחנו אומרים שהוא משהו שלישי, אנחנו מדברים רק על האנדרוגינוס, או שגם על הטומטום? זה מה שאומרת הגמרא, וחכמים אומרים אינו בכור וכולי, הכוונה שאנחנו מתייחסים לאנדרוגינוס הזה, כמו משהו בפני עצמו, הוא לא נחשב בכור כי הוא לא זכר. רק זכר יכול להיות בכור. עד כדי כך שהמשנה אומרת שאפשר אפילו לגזוז את הצמר שלו, אפשר אפילו לעשות בו עבודה, הוא בצורה מוחלטת וממש החלטית, הוא לא נחשב בכור. כך סוברים חכמים. עכשיו, הם מדברים על אנדרוגינוס בטוח. השאלה אם הם מדברים גם על טומטום. טום, זו השאלה פה. אומרת הגמרא, מהרב חיסדה. מחלוקת, מה שחכמים חולקים על תנא קמא ורבי ישמעאל באנדרוגינוס. אבל בטומטום דברי הכל ספייקה הוא, כולם מודים שזה ספק זכר ספק נקבה, וקדוש מספיקה, ולכן מספק יש בו קדושת בכור, ואי אפשר לגזוז את הצמר שלו וכדומה. אמר לי רבה, לרב חיסדא, אלא מעתה, שאתה אומר שטומטום הוא ודאי ספק זכר ספק נקבה, ברכין יערך, אם אדם רוצה לנדור נדר, נדר של ערכין. נדר של ערכין מובא בסוף פרשת בחוקותיי, יש סכום מוקצב לכל בן אדם, אם הוא זכר או שהוא נקבה, לפי הגיל שלו. עשרה שקלים, עשרים שקלים, כל אחד, אם הוא זכר עד גיל חמש, מגיל חמש, לא נפרט כרגע את כל הסכומים, הם כתובים בסוף פרשת בחוקותיי, כמו שאמרתי. אבל, אם אדם נודר ואומר, ערך אדם פלוני, הוא מקבל על עצמו, הוא צריך לתת לבדק הבית, לבית המקדש, סכום קצוב לפי אם ההוא זכר או נקבה ובאיזה גיל שהוא. וזה הסכום שהוא יסתכל בפרשה שם בסוף, וידע כמה צריך לתת לבית המקדש. זה נאמר על זכר או נקבה, אבל אם זה טומטום, אדם אומר על אדם טומטום שערך אדם ההוא עליו, או שהטומטום עצמו אומר ערכי עליי, הוא... Uh, uh, במקרה שהוא אמר את המשפט הזה, אין שום ערך לאמירה הזאת והוא לא חייב לשלם אפילו לא פרוטה אחת לבית המקדש. נשאלת השאלה, למה? אם טומטום זה ספק זכר, ספק נקבה, אז תיתן ערך מסוים, או זכר או נקבה. לך לכולה, לא משנה, אבל תן איזשהו סכום מסוים. בערך אין ערך. עלה <ערך> מתניה <ערך> ברייתא מדברת על הפסוק שעוסק בדיני ערכים, כתוב שם והיה ערכך, ואז כתוב את המילה הזכר, עם הי הידיע". ה' הידיעה, ה' הזאת באה לומר, ולא טומטום ואנדרוגינוס. למה טומטום לא? אנדרוגינוס יכול להיות שהוא בריאה בפני עצמו, לכן הוא לא נכלל לא בזכר ולא נקבה, אני מבין. אבל אם טומטום זה או זה או זה, או זכר או נקבה, אז למה אתה לא משלם כלום כשאדם נודר עליו? אומרת הגמרא, אתה צודק, שמים מכאן טומטום, תמחק מהברייתא טומטום באמת, א -א -א כן צריך לשלם עליו ערכין, ורק על אנדרוגינוס לא משלמים. והגמרא ברייתא אחרת, זאת אומרת, יותר נכון, את ההמשך של הברייתא שם, תשמע, יכול לא יהיה בערך איש. הוא לא יהיה בסכום גבוה של זכר, אבל יהיה בערך אישה, לפחות ישלם את הסכום של אישה. תלמוד לומר, הזכר. וגם כתוב, אם נקבה. ההי של זכר והאים של נקבה ממעטים, ולא טומטום ואנדרוגינוס. עכשיו, אם אנחנו אומרים שטומטום זה ספק זכר, ספק נקבה, אז איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא כותב אות בתורה, אה, הזכר, את האות ה, -Hey, ואת המילה בתורה אם נקבה, את המילה אם בשביל לבוא ולמעט ספק. הקדוש ברוך הוא, אצלך יש ספק. מבחינתך, או שהוא זכר או שהוא נקבה, אז למה אתה צריך למעט אותו מבחינת ספק? אלא מה? לא יכול להיות שטומטום הוא ספק, אלא ודאי שהוא משהו החלטי, אולי בריאה בפני עצמו. אז קשה על דברי רב חיסדא, שאמר שטומטום זה ספק זכר, ספק נקבה. עונה גם הגמרא פה, סמי מכאן. טומטום. באמת, אי אפשר לגרוס כאן את המיעוט של טומטום, כי התורה לא ממעטת ספקות, התורה ממעטת רק דבר שהוא ודאי, כי אצל התורה אין ספק. מביאה הגמרא ברייתא נוספת, תשמע. הפסוק, כשהוא מדבר על אדם שמעוניין להביא לבית המקדש קורבן מיוחד שנקרא קורבן שלמים, הוא נקרא שלמים על שם שלום. למה הוא שלום? כי הוא עושה שלום בין הקדוש ברוך הוא לבין הכהנים ולבין הבעלים, לבין עם ישראל. כי יש חלק אחד מהקורבן שמקטירים על המזבח, זריקת אדם, אימורים, נותנים לקדוש ברוך הוא, יש את החזה ושוק שנותנים לכהנים, ויש את שאר הקורבן שניתן לבעלים, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. לכן זה נקרא קורבן שלמים. עכשיו, שם לגבי קורבן שלמים כתוב, אם זכר, אם נקבה. אם זכר, אם נקבה. זכר ודאי, נקבה ודאית, ולא טומטום ואנדרוגינוס. עכשיו, מה אתה ממעט טומטום? זה ספק זכר ספק נקבה? מבחינת התורה אין ספק. לפי, דבר... אם... לפי דברי רב חיסדא, שטומטום זה ספק זכר ספק נקבה, לא, לא יכול להיות שהתורה ממעטת ספק. בנוסף, רגע, טומטום זה ספק אולי הוא זכר אולי הוא נקבה? בין כך ובין כך אפשר להקריב אותו קורבן שלמים שבא בין מזכר ובין מנקבה, אז למה אתה ממעט טומטום? עונה הגמרא באמת צמים מכאן טומטום, צריך למחוק מהברייתא את המילה הזאת, ורק אנדרוגינוס אי אפשר להביא ממנו קורבן שלמים. תשמע, הגמרא מביאה ברייתא נוספת לגבי קורבן עולה. כשהפסוקים מדברים על קורבן עולה, מחלקים את זה בין קורבן שמגיע מבקר, שור, לבין אה, אה, עולה שמגיע מצאן, שזה כבשים או עזים. לגבי בקר כתוב זכר, ממעטים ולא נקבה. אי אפשר להביא קורבן עולה של בקר מנקבה, מפרה לדוגמה. כשהוא אומר למטה לגבי צאן, כבשים, עיזים, כתוב שום, שוב פעם זכר, שאין תלמוד לומר. מה, אתה רוצה למעט נקבה? כבר מיעטת את זה לגבי בקר. אז אם כן, מה תלמוד לומר? למה בכל זאת כתוב פעם נוספת זכר? להוציא טומטום ואנדרוגינוס. עוד פעם, איך אתה צריך, למה צריך למעט טומטום אם זה ספק זכר, ספק נקבה? תורה אין לה שום ספקות. אומרת הגמרא, גם פה את אותה תשובה, סמי מכאן טומטום, באמת תמחוק בברייתא את המילה טומטום, שזה לא צריך למעט באמת. אומרת הגמרא, תשמע ברייתא נוספת, כאן אנחנו עוסקים לגבי עוף. עוף שהוא פסול לקורבן, שמלקו אותו, עשו אותו בטור קורבן. מליקה, הכוונה עם הציפורן, מה שעושים בקורבן של עוף, במקום שחיטה עושים מליקה. עשו לו מליקה, ו... שחיטה צריך לעשות בסכין מהצוואר, מליקה עושים עם הציפורן בעורף. עכשיו, מליקה עם הציפורן בעורף, אם זה לא קורבן, זה סתם נבלה, כי זה לא שחיטה כשרה. פה, מכיוון שהעוף הזה לא ראוי לקורבן, אז הוא הופך להיות נבלה, ומשנה, והברייטה מביאה פה רשימה של דברים, רשימה של מקרים שהעוף פסול לקורבן. המקרה הראשון, הנאבד, שהוא נאבד לעבודה זרה, עבדו איתו עבודה זרה. והמוקצה, שייחדו אותו לעבודה זרה. והאתנן ששילמו איתו לזונה. המקרה הנוסף והמחיר שקנו עם העוף הזה כלב, מחיר כלב אי אפשר להביא קורבן. וטומטום, ספק זכר ספק נקבה, עוף שהוא ספק זכר ספק נקבה, ואנדרוגינוס שיש בו את שני הסימנים, כולן, אם עשו להם מליקה לקורבן והם הרי פסולים לקורבן, מטמאים בגדים הבית בליאה במילה אחת הם נבלה. ודין של נבלת עוף טהור, נבלה של יונה, של תור, של עוף טהור, הדין שלו שהוא לא מטמא כשנוגעים בו, הוא רק מטמא כשאדם לוקח חתיכה ממנו ובולע, כשזה מגיע לבית הבלייה, לא רק כשבן אדם עצמו נטמא, אלא גם הבגדים שלו נטמאים. מטמא בגדים מבית הבלייה. אבל בכל אופן, זה דעת הנקמה. רבי אלעזר אומר, טומטום ואנדרוגינוס הם כשרים לקורבן. ולכן, אם אדם עשה להם מליקה בתור קורבן, אין מטמאים בגדים מבית הבליעה. למה? שהיה רבי אלעזר אומר, כל מקום שנאמר זכר ונקבה, כאן הוא מדבר על בהימה, לדוגמה, בעוף זה לא כתוב זכר או נקבה, אתה מוציא טומטום ואנדרוגינוס מביניהם, אבל בעוף, בקורבן עוף, הואיל ולא נאמר בו זכר ונקבה, כתוב עוף. אם מן העוף קורבנו. אז לכן, מכיוון שלא כתוב שם זכר, זכר ונקבה, אין אתה מוציא טומטום ואנדרוגינוס מביניהם. עכשיו, לפי דעת הנקמה, שהם אומרים שטומטום ואנדרוגינוס <tum -tum -tum -androgenus> פסולים לקורבן, אז אם כן, מה תגיד, מה זה טומטום? הרב חיסדו <חיז> <דבר משהו> אמר שכולם יודעים שהוא ספק זכר ספק נקבה. אם כן, בעוף, בין אם הוא זכר בין אם הוא נקבה הוא כשר לקורבן. אז למה אתה אומר שזה פסול? זה נבלה הפך להיות, למה? זה ספק זכר ספק נקבה? מה זה משנה לי מה זה? זכר או נקבה? שניהם כשרים בתור קורבן העוף, זה לפי תנא קמא. וגם לפי רבי אלעזר קשה. בבהימה הוא אומר שהתורה ממעטת טומטום, אה, אה, שאי אפשר להביא אותו לא בתור זכר ולא בתור נקבה, כן? כל מקום שנאמר זכר ונקבה, אתה מוציא טומטום ואנדרוגינוס מביניהם. למה? הרי מי או שהוא זכר או שהוא נקבה, אז למה שבאמת ימעטו אותו? אז קשה גם עליו. אומרת הגמרא, תירוץ אחד על כל הקושיות, סמי מכאן טומטום. באמת תמחק מהברית הזאת את המילה טומטום לפי דברי רב חיסדא, שהוא סובר שהוא ספק זכר, ספק נקבה. מביאה הגמרא משנה, תשמע, רבי אלעזר אומר, הטרפה, אחד מה-18 סוגי מומים, אם אפשר לקרוא לזה ככה, אבל זה לא סתם מום, זה ממש... טריפה, פשוט איזשהו, למשל, נקב בריאה, כל מיני דברים ממש שמקצרי חיים, אם אפשר לקרוא לזה ככה. והכליים, אפילו בין שני בהמות מאותו סוג, נותננו שתיהן צאן, שניהם בהמד הקץ, כבש, עז. בכל אופן, אם אדם מקדיש אותו קורבן ויוצא דופן, אחד שנולד לא בלידה רגילה, אלא על ידי שעשו חטח ברחם, וככה הוא יצא. כשהוא נולד, או טומטום ואנדרוגינוס, כל הרשימה הזאת פסולים לקורבן. ולכן, לא קדושים, הם עצמם לא מקבלים קדושת הגוף כשמקדישים אותם לקורבן, אולי הערך שלהם... שווה, מתקדש, דהיינו יצטרכו לפדות את זה ובכסף לקנות קורבן אחר, אבל הם עצמם לא יכולים להיות קורבן ולא מקדישין, הגמרא תכף מיד מסבירה מה הכוונה, ואמר שמואל, מה הכוונה שהם לא קדושים? בתמורה. הם, כשלקחו נאמר קורבן שלמים לדוגמה, או כל קורבן אחר, ואמרו שהקורבן שלמים, הקדושה שלו תעבור לבהמה לב... אחת מהרשימה שהזכרנו קודם. אז הוא לא מתקדש קדושת הגוף. ולא, כן, בדרך כלל בתמורה, כמו שאנחנו יודעים, הקורבן המקורי נשאר בקדושתו, וגם התמורה שהמירו את הקדושה אליו גם מתקדש. אבל הם, הרשימה הזאת, לא מתקדשים. לא קדושים בתמורה. ולא מקדישים לעשות מהם תמורה. הם לא יכולים להפוך באימת חולין אחרת שהיא תהיה תמורה שלהם. איך הם בעצמם קורבן? הרי אי אפשר להקדיש אותם, אלא מדובר שהם ולד, למשל, נולד, נאמר, לבהימת שלמים, ולד, אחד מהרשימה הזאת, טרפה, כלאיים וכולי, כל הרשימה, אז יש לו קדושת גוף, ואם עשו תמורה מהוולד הזה לבימת חולין, הם לא מקדישים בהימה אחרת שהיא תהיה תמורה. אבל בכל אופן, מה רואים מכאן? שממעטים טומטום. נשאלת השאלה, למה? אם אתה, אם אתה אומר שטומטום הוא או זכר או נקבה, רק אני לא יודע מה הוא, זה ספק, אז למה שלא יהיה לו קדושה? מה, אי אפשר להקדיש זכר? אי אפשר להקדיש נקבה? בין אם הוא זכר, בין אם הוא נקבה, צריך שיהיה בו קדושה. הוא אומר את הגמרא גם כאן, סמי מכאן טומטום. באמת למחוא גם מהברית הזאתי טומטום, כי באמת הוא כן יכול להתקדש. אומרת הגמרא, קושייה נוספת על רב חיסדא מברייתא, אתה שמע, רבי אלעזר אומר, חמישה לא קדושים ולא מקדישים. אותו רעיון כמו קודם, הם לא נהיים תמורה ולא עושים תמורה. הטרפה והכלאיים ויוצא דופן וטומטום ואנדרוגינוס. נו, אז זה בעיקרון הרשימה שהבאנו קודם. וכי תהימה, החנמי שמים מכאן טומטום. נו, אז מה תירצנו מקודם? שמוחקים טומטום באמת. אבל פה לכאורה אי אפשר לעשות את זה, כי יש פה מספר. ואם תמחק אחד מהם זה כבר לא יהיה חמישה. האוולא הוא ארבעה. אז אי אפשר למחוק אף אחד מהם. אומרת הגמרא, טוב, אתה רוצה להגיע לחמישה? אפיק טומטום. דבר ראשון, תמחוק את הטומטום מהרשימה, כי או שהוא זכר או שהוא נקבה, אז הוא כן יכול להתקדש לפי רב חיסדא, והייל תוסיף במקום זה בהמה אחרת. יתום, שכשהוא נולד, אימא שלו מתה, באמא, בולד, כשהוא נולד, אימא שלו מתה, והוא יתום, הוא לא יכול להיות קורבן, והוא ייכנס לרשימה במקום טומטום. בכל אופן, יש לנו פה דברי רב חיסדא, שלדעתו טומטום הוא ספק זכר ספק נקבה. למה כתנאי, אולי נאמר שיש בזה משהו כתנאים בדבריו. כתוב, רבי אלי אומר, משום רבי ישמעאל, נשים לב שרבי שרב, ישמעאל, זה אחד מהדעות שמובאים במשנה, שהוא סובר, על אנדרוגינוס, שהוא זכר, וזה שיש לו, שיש לו גם סימן של נקבה, לכן הוא נחשב זכר בעל מום. אנדרוגינוס בכור הוא הוא, ומומו אימו. הוא נחשב בכור, למה? כי הוא ודאי זכר, אבל הוא נחשב זכר בעל מום. וחכמים אומרים לגבי אנדרוגינוס, אין קדושה חלה עליו, כי הוא בריאה בפני עצמה, וקדושת בכור חלה רק על זכר. רבי שמעון בן יהודה אומר, משום, משום רבי שמעון, כל מקום שכתוב רבי שמעון סתם, זה רבי שמעון בר יוחאי. הרי הוא אומר, כתוב לגבי בכור, הזכר, וכל מקום שנאמר זכר אינו אלא להוציא, הוא מוסיף פה משהו שלא דיברו עליו עד עכשיו, טומטום ואנדרוגינוס, אבל הוא מוסיף פה גם טומטום. זאת אומרת, אה, אה, בא רבי שמעון ואומר שזכר ממעט טומטום. ובוודאי שהוא לא נחשב בכור, הוא לא מתקדש, בוודאות. כי התורה ממעטת הזכר ולא טומטום, ולא אנדרוגינוס גם, בסדר. אז מה יסברו חכמים שחולקים על רבי שמעון לגבי טומטום? שזה יהיה ספק. אז רב חיסדא שאמר שטומטום זה ספק, זכר או נקבה, הדברים שלו שנויים במחלוקת תנאים. וכי תימא שמים מכאן טומטום, ואם תרצה לומר שרבי שמעון באמת לא התייחס לטומטום ואין בזה מחלוקת, אלא כולם יודעים שהוא ספק זכר ספק נקבה. רבי שמעון בן יהודה היינו רבנן. מה שאומר רבי שמעון בן יהודה בשם רבי שמעון זה בדיוק כמו שאמרו החכמים שקדמו לו, במה הוא חולק עליהם? הרי גם, הרי גם הוא מסכים שהאנדרוגינוס לא, לא מתקדש בקדושת בכור, כמו שאמרו חכמים. אז במה הוא חולק עליהם? אלא לאו, טומטומיקה ביניי הוא. כנראה שהמחלוקת ביניהם זה לגבי המקרה של טומטום, האם הוא ספק זכר, ספק נקבה, או שהוא בוודאי נחשב, או שהוא בוודאי לא נחשב ספק, אלא הוא ודאי לא זכר. דתנא סבר, אין קדושה חלה עליו, הכוונה האנדרוגינוס, אבל טומטום, ספייקה הוא, וקדוש מספיקה. הוא דיבר על אנדרוגינוס, שעליו הקדושה באמת לא חלה כי הוא לא זכר. אבל טומטום זה ספק, ויש לו קדושה מספק, כמו שאמר רב חיסדא. ועטה רבי שמעון בן יהודה למימר, טומטום בריאה הוא. טומטום זה נחשב כן בריאה בפני עצמה, ולא קדוש. אז אם כן, הדברים של רב חיסדא, שטומטום זה ספק זכר, ספק נקבה, זה שנוי במחלוקת תנאים. אומרת הגמרא, לא. באמת זה נכון שהמחלוקת זה לגבי טומטום ביניהם. אבל דכולי עלמא טומטום בריאה לא מספקא. זה לא ספק, זאת אומרת, זה ודאי שהוא לא בריאה בפני עצמה, אלא הספק הוא זכר, או שהוא נקבה, הוא דמספקא. זה הספק, האם הוא זכר או נקבה, כמו שאמר רב חיסדא. במילים אחרות, כולם מודים לרב חיסדא שטומטום זה ספק זכר, ספק נקבה. עכשיו, אם הוא מטיל מים במקום זכרות, דקולה עלמא לא פליגי, דזכר הוא. אמנם שהמקום של הסימן אטום, אבל אתה יכול לדעת לפי ההטלת מים שבאמת הוא זכר, כי הוא מטיל מים במקום זכרות. כי פליגי מטיל מים במקום נקבות. המחלוקת מתחילה כשהוא טום טום, ואנחנו לא יודעים אם הוא זכר או נקבה. ואנחנו רואים שהוא מטיל מים עוד במקום נקבות, האם נגיד שבגלל זה הוא נקבה? בזה המחלוקת. מר סבר, זה דעת חכמים בברייתא, חיישינן שמא נהפכה זכרותו לנקבותו. אולי זה יתקפל למקום הנקבות, ולכן הוא מטיל מים במקום נקבות. ומר סבר, לעומת זאת רבי שמעון בר יהודה, בשם רבי שמעון בר יוחאי, סבר, לא חיישינן. הוא מגיע עם חידוש גדול, הוא אומר שטומטום לא תמיד אנחנו מתייחסים אליו כמו ספק זכר, ספק נקבה. אם הוא מטיל מים במקום נקבות, הוא ודאי לא זכר. אומרת הגמרא, הוא לא היחיד שכך סובר, כי עד אהורה רבי אלי, ככה הגרסה. בבהמה, שהוא טומטום, אבל אם הוא מטיל מים במקום נקבות, לא נחשבת בכור, בוודאות, הוא ודאי חולין. שואלת הגמרא, רגע, טומטום הוא לא נחשב ספק לגבי בכור? טייבה רבי יוחנן, הוא טהה בזה, הוא לא הבין את זה. מאן דלו חש לטנקמא ולרבי ישמעאל. איך ייתכן שרבי הילה, הילה, בא לחלוק על רבי יוחנן, על טנקמא uh, ורבי ישמעאל? שהם סוברים שטומטום נחשב ספק בכל מצב. שואלת הגמרא, יש דעה נוספת שסוברת שהוא ספק. תגיד שרבי אלי לא סובר כמו דעת חכמים של המשנה? ולימה רבי יוחנן נמי מאן דלו לרבנן בתראי, לרבנן של המשנה שלנו. דאמר רב חיסדא, המחלוקת במשנה שלנו, שחכמים חולקים על תנא קמא ורבי ישמעאל, זה רק באנדרוגינוס, אבל בטומטום דברי הכל ספיקה. הם מסכימים עם תנא קמא ורבי ישמעאל חכמים במשנה. אז כל שלושת הדעות שבמשנה שלנו, כולם מסכימים בדבר אחד, שטום הוא ספק זכר ס שאם הטומטום מטיל מים במקום נקבות הוא לא נחשב זכר בוודאות הוא חולק על כל שלושת הדעות במשנה שלנו. אומרת הגמרא ביוחנן לא סביר על ידי רב חיסדא הוא לא מסכים עם זה שבטומטום כולם מסכימים שהוא נחשב ספק זכר ספק נקבה. לכן הוא סובר שחכמים לא מסכימים שטומטום נחשב ספק לפי דעתם הוא בריאה בפני עצמה שואלת הגמרא, היא לא סבירה לי, אם רבי יוחנן לא סובר כמו דעתו של רב חיסדא. לימה, הוא דאמר, כרבנן בתראי, שיגיד שרבי הילאי הולך כמו רבנן בתראי. מי, מי זה רבי הילאי שחולק על תנא קמא ורבי ישמעאל במשנה? מה פור שהוא חולק על תנא קמא ורבי ישמעאל במשנה? הוא מסכים עם חכמים במשנה. אם חכמים חולקים על תנא קמא ורבי ישמעאל? אומרת הגמרא נכון. ההכנה מכמה, זה בדיוק מה שאמר רבי יוחנן. מן שוויק טרי ואביד כחד. מי זה? רבי הילאי, שעוזב את הנקמה ורבי ישמעאל במשנה, שסוברים שטומטום הוא ספק זכר, ספק נקבה, לא משנה איפה הוא מטיל מים, והוא הולך כמו דעת חכמים, שזה דעת יחיד במשנה, שטומטום הוא מטיל מים מקום נקבות, הוא לא נחשב זכר בוודאי. ורבי הילאי, שהוא סובר שטומטום, אם הוא מטיל מים במקום נקבות, נחשב חולין, כמאן סברא. למה באמת הוא פסק רק כמו דעת חכמים, כמו דעת יחיד? כי עד אמר יש לקיש, לא אמרו טומטום ספק, אלא באדם. כל המושג שטומטום הוא ספק, זכר ספק, נקבה זה לא בבהמה, זה רק באדם. בבהמה זה ודאי, זה לא ספק. הואיל ובאדם זכרותו ונקבותו במקום אחד. אבל בבהמה, ששם הסימן של הזכר נמצא במקום אחד ושל הנקבה במקום אחר, זה שונה לגמרי. שם לגבי בהמה, אם הוא מטיל מים במקום זכרות זה ודאי שהוא זכר, אם הוא מטיל מים במקום נקבות זה ודאי שהוא נקבה. פה מסביר רש"י, דיבור המתחיל הואיל וזכרותו וכולי, בבהמה אין בה שום ספק לדברי הכל, ואז לפי זה. והאי אמר תנא קמא דמטניטין, זה שאומר תנא קמא במשנה שלנו, אינו נשחט אתה אומר שאי אפשר לשחוט אותו מחוץ לעזרה? למה לא? מכיוון שמדובר פה במטיל מים במקום זכרות, כאמר. איך תשחוט אותו מחוץ לעזרה? הוא הרי זכר, הוא קדוש בקדושת בכור. דוודאי קדוש. לכן אתה לא יכול לשחוט אותו מחוץ לעזרה, אל כך אינו נשחט במדינה. אז אם כן תשחט אותו בתור קורבן, אז אני גם לא יכול. למה לא? ובמקדש נמי לא חזי להקרבה, דנראה כבעל מום. הוא נראה כמו בעל מום. למה הוא נראה כמו בעל מום? לפי שאין לו זכרות. כי זה... הוא טומטום, זה, זה מכוסה. דהא ממעטינא ליה מהקרבה בכמה דוך הזכר ולא טומטום. זה לפי דעת הנקמה. כן, כי יש כמה מקומות שממעטים טומטום מהמילה הזכר, מהאות ה. ורבי ישמעאל, האנדרוגינוס קאי. מה שרבי ישמעאל מדבר זה רק על האנדרוגינוס. ורבנן בת ראי גם כן אנדרוגינוס קיימא, הם גם כן מתווכחים רק על אנדרוגינוס, אבל לא על טומטום. אבל טומטום, כולה עלמא מודו. כולם מסכימים שההלכה לגביו, דמטיל מים במקום זכרות, הוא נחשב זכר, במקום נקבות הוא נחשב נקבה. ורבי עילאי, כשהוא הורה את ההלכה שלו, שטומטום שמטיל במקום נקבות, אין לו קדושת בכור בכלל, אליבא דקול הוא הורה, הוא הולך עם הדעה של כולם, כי כולם מסכימים עם זה. כי בבהימה, אנחנו באמת לא סוברים שבטומטום זה ספק זכר ספק נקבה. שואלת הגמרא, מתקיף לה רב הושעיה. אנחנו אמרנו שאם הוא מטיל מים ממקום נקבות הוא נחשב נקבה ולחוש שמא נהפכה זכרותו לנקבותו. אולי באמת התקפל הזכרות למקום הנקבות ולכן הוא מטיל מים משם כי הרי זה אטום שם זה מכוסה. אמר לי, אז הבעיה נעלו כמען, כרבי מאיר, אתה חושש לכזה דבר רחוק? שזה ממש מיעוט. מה, אתה חושש למיעוט כמו דעת רבי מאיר שחושש למיעוט? דעתך יש למיעוטה? זה הרי דעת יחיד הדעה שלו. אומרת הגמרא, אביי בר אבין ורב חנניה בר אבין דאמרי תר לא, זה לא דעת מיעוט. אפילו תימא, רבנן, שהם לא חוששים למיעוט אלא הולכים לפי הרוב. מתי הם הולכים לפי הרוב? כשזה מקרה רגיל, אני לא חושב שמשהו פה שונה. אבל כאן, שזה לא מקרה רגיל, הואיל והשתנה, הואיל והוא טומטום, זה לא כמו הרוב הרי מלא טומטום. כיוון שהוא שונה מכולם, השתנה, אולי הוא ישתנה בעוד משהו, והזכרות התקפלה למקום נקבות, ולכן הוא מטיל מים במקום נקבות, מהמחשו נקבה. אית דאמר, יש כאלה שאומרים, דהיינו, שהחכמים בברייתא, הם סוברים השתנה, ולכן, זה ספק זכר ספק נקבה, יכול להיות שהוא באמת מתין מים מקום נקבות אבל הוא זכר ויתדמר, לעומת זאת רבי שמעון סובר לא השתנה ולכן הוא ודאי נקבה ולמעשה זה מה שסובר רבי אלי ורש לקיש כמו דעתם של חכמים שאנחנו אומרים שמכיוון שפה הוא השתנה אז אתה רואה שהוא טומטום הרי, אז הוא כבר לא לפי הרוב, כי הרוב הם הרי לא טומטום, אז אפשר גם לחשוש למיעוט הזה, שאולי באמת הזכרות הלך למקום נקבות, אבל הוא באמת זכר. אומרת הגמרא, בסדר, אתה אומר יסוד, אבל זה יסוד שהוא חשוב, כי להגיד שיש מושג לפי, שחוששים למיעוט, אני מבין. להגיד שהולכים לפי הרוב, אני יותר מבין אולי אפילו. אבל להגיד שתמיד אני הולך לפי הרוב, אבל אם אתה רואה משהו שהוא קצת שונה, אני יכול להגיד שהוא שונה בעוד דברים כבר, ואני כבר לא הולך לפי הרוב אצלו. אולי נאמר שזה תלוי במחלוקת תנאים, המושג הזה. לימה, ישתנה ולא ישתנה תנאי, זה מחלוקת תנאים. לטניה, יש ברייתא שעוסקת לגבי אדם שהוא טומטום, לא יודעים אם הוא זכר או נקבה, זה מכוסה המקום שלו. שקידש, אז מספק אנחנו אומרים שאם הוא קידש אישה, קידושיו קידושין, והיא צריכה גט בשביל ללכת להתחתן עם מישהו אחר אם הוא נתקדש למישהו אחר, קידושיו קידושין, כי יכול להיות שזה נקבה, אפשר לדעת. וחולץ, אם אחיו נפטר בלי ילדים, הוא עושה חליצה לאשת אחיו. וחולצין לאשתו, אם הטומטום נפטר בלי ילדים, עושים חליצה לאשתו, כי אולי הוא באמת היה זכר והיא נשואה לו, היא לא יכולה להתחתן עם מישהו אחר, אם הוא השאיר אותה בלי ילדים. ומייבמין לאשתו. אם הוא בעצמו הטומטום נפטר, אז אפשר, בנוסף לחליצה, יש אפשרות אחרת גם לעשות ייבום לאשתו. למה? על הצד שהוא היה באמת זכר, אנחנו לא יודעים הרי אם הוא זכר או נקבה, כי הרי זה מכוסה, המקום של הסימנים שלו. אז אם כן, על הצד שהוא היה זכר, אז אם כן יש מצוות ייבום, כי הוא נפטר בלי ילדים. ועל הצד שהוא בכלל לא זכר, אלא עם נקבה, אז היא סתם אישה רגילה של השוק. אז, אז היא פנויה, ודאי שמותר לייבם אותה. זה ברייתא אחת. ותניא אידך, אשת טומטום, חולצת ולא מתייבמת, אסור לייבם אותה. למה? כי אולי הוא היה זכר ואז הקידושים שלו הם קידושין, אבל יכול להיות שהוא היה סריס, אחד שלא היה ראוי להוליד. ואדם שהוא סריס, לא מייבמים את אשתו. ומה המחלוקת בין הברייתא הראשונה לבין הברייתא השנייה? סברוה, בהתחלה סברו חכמי הישיבה לומר, דכולי עלמא כרבי עקיבא דאמר סריס חמה לא חולץ ולא מייבם. כולם מודים עם דבריו של רבי עקיבא שאומר שסריס שלא ראוי להוליד שמאז שהוא ראה את החמה למה קוראים לו סריס חמה? כי מהיום שהוא ראה את השמש הוא כבר לא היה ראוי להוליד. בקיצור, הוא נולד אחד שלא ראוי להוליד. זה אומר רבי עקיבא שהוא לא יכול לעשות חליצה והוא לא יכול לעשות קיבום. אם אח שלו נפטר בלי ילדים ועכשיו אשתו היא, יש לה זיקת ייבום אליו, צריך הרי לייבם אותה. אם בן אדם נפטר בלי ילדים, אז מה שצריך לעשות זה לייבם את, ה, את אשתו כדי להקים זרע לאחיו, כדי שהוולד שייוולד יהיה על שם זה שנפטר, כדי שהשם שלו יישאר. ואם לא, הוא לא רוצה, אז לפחות הוא חולץ לה, עדיין הוא כמו סוג של גט כזה, שהוא פוטר אותה, שתוכל להתחתן עם מישהו אחר. אבל אם... אה, אה, אם זה שנפטר אח שלו, ועכשיו צריך לעשות ייבום, הוא בעצמו סריס. אז אומר רבי עקיבא, שהוא לא, לא יכול לעשות חליצה לאשת אחיו, ולא לעשות ייבום. למה? התורה אומרת שהסיבה למה צריך לעשות ייבום, למה אם בן אדם, אח שלו נפטר בלי ילדים, הוא צריך עכשיו ללכת לייבם את אשתו. התורה אומרת להקים שם לאחיו. כדי שאח יהיה לו המשך. עכשיו, אם הוא סריס, איך הוא יקים שם לאחיו? הרי לא יכול להביא ילדים. אז תגיד, לפחות שיעשה חליצה. הכלל הוא שמי שראוי לייבום, הוא זה שצריך לעשות חליצה. אבל אם הוא לא ראוי לעשות ייבום, הוא גם לא יכול לעשות חליצה. רש"י מוסיף, שאם הסריס בעצמו נפטר בלי ילדים, אם הסריס בעצמו נפטר בלי ילדים, כמו שכמובן מתבקש שיהיה, אם הוא לא יכול להוליד, אז אחיו גם לא צריך לעשות ייבום וחליצה לאשתו. למה? כי כתוב, ולא ימחה שמו מישראל. הסריס, אסור שימחה שמו מישראל. סתם ככה, אדם שנפטר בלי ילדים, ולא ימחה שמו מישראל. אבל עכשיו, זה שהוא סריס, שמו כבר היה מחוי. מהרגע שהוא נולד, הוא כבר לא היה יכול להביא ילדים. אז זה לא קשור לזה שעכשיו הוא נפטר בלי ילדים, לכן נמחה שמו מישראל. אז הוא לא נחשב בכלל הזה, שחייבים לייבם את אשתו, וחליצה גם כמובן לא צריך לעשות, כי מי שלא עולה לאיבום, לא, גם לא צריך לעשות חליצה. בכל אופן, בהתחלה סברו בני הישיבה שכולם מסכימים עם הדברים האלה של רבי עקיבא. ומה בכל זאת נחלקו שתי הברייתות? מה אליו? באקא מפלגי. דמאן דאמר, דהיינו הטענה של הברייתא הראשונה סובר, חולץ וחולצין לאשתו וגם מייבמין את אשתו של אותו אחד שהוא טומטום. הוא סובר, לא אמרינן, הואיל וישתני, ישתני. אנחנו לא אומרים שבגלל שהוא טומטום כנראה שהוא גם סריס. ולכן, צריך לעשות חליצה לאשתו, צריך לעשות לה ייבום. אמר, של הברא, הדעה של הברית השנייה, שהוא אומר חולצת, ולא מתייבמת אבל, אבל חולצת כן. הוא סובר, אמרינא נועיל וישתנה, ישתנה. אנחנו אומרים שמכיוון שהוא טומטום, אז גם כן הוא נחשב סריס זכר מספק. ולכן אי אפשר לייבם את אשתו, כי אולי הוא היה סריס. וחוששים למיעוט של אנשים שהם סריס. אומרת הגמרא לא, דכולי עלמא אמרינן הואיל וישתנה, ישתנה, מכיוון שהוא טומטום, יש לנו גם ספק, אולי הוא סריס, הוא לא יכול להוליד. והה, מה שמייבמים את אשתו, זה דעתו של רבי אליעזר, שרבי אליעזר אומר שגם סריס חמה, אפשר לרפא את זה. יש אלכסנטריה של מצרים היה פעם, שאפשר לרפא כזה אדם. ולכן, אפשר לייבם את אשתו. והה, מה שאנחנו אומרים, שלא מייבמים את אשתו, שהיא לא מתייבמת, זה לפי רבי עקיבא, שהוא סובר שאשתו של סריס חמה לא מתייבמת. שואלת הגמרא, אומן תנא אליבא דרבי עקיבא, מי זה באמת התנא של אברייתא השנייה, שאתה אומר שהוא הולך לפי דעת רבי עקיבא, שסריס חמה, אשתו לא מתייבמת, אבל אתה אומר שכן צריך לעשות חליצה. מי זה התנא הזה? אילא אם הרבי יהודה, אם אתה רוצה לומר שזה לפי דעתו של רבי יהודה, הוודאי סריס משווילי, הרי רבי יהודה סובר שאדם ש... שהוא טומטום הוא ודאי סריס, זה לא ספק, אז לכן גם לא צריך לעשות חליצה. דתנן, רבי יהודה אומר טומטום שנקרא ונמצא זכר, אם הכיסוי שכיסה את הסימן שלו נקרא ונמצא שהוא זכר, הרי זה לא יחלוץ, למה? מפני שהוא כסריס, אז רואים מפה שהוא נחשב ודאי סריס טומטום, אז אם כן אשתו אפילו לא צריכה חליצה, למה כתוב פה שלפי רב... לפי התנא של הבריית השנייה, היא צריך... צריכה חליצה. אז זה לא לפי רבי יהודה. אז אלא מה? אלא רבי יוסי ברבי יהודה היא. זה דעתו של רבי יוסי ברבי יהודה. דתניא. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, טום טום לא יחלוץ. דהיינו, אם יש עוד אחים חוץ ממנו, אז זה לא מועיל לחליצה שלו. אחד מהאחים האחרים צריכים לחלוץ. למה? שמא יקרא וימצא סריס חמה. אלא מה? יעשה חליצה מספק, אבל יהיה אסור לו לעשות ייבום. עכשיו, אמרנו שרבי יוסי בן בב... יהודה אומר שלא יחלוץ. בר... רבי יוסי בן יהודה אומר לא יחלוץ. למה? חוששים שמא היקרה וימצא סריס חמה. לכן, שלא יחלוץ. נשאלת השאלה, הטו קול יקרה, זכר? משתכח, נקבה לא משתכח, מי אמר שהוא בכלל ימצא זכר? אולי הוא ימצא נקבה? תגיד, בסדר, אתה צודק, באמת לא צריך לעשות חליצה כי אולי הוא ימצא, אם הוא ימצא זכר הוא ימצא סריס, אבל תגיד, אולי הוא נקבה ולכן שלא יצטרך לעשות חליצה? עונה הגמרא, שמא ושמא הגרסה פה, שמא ושמא כאמר. שמא יקרה וימצא נקבה, ואז ודאי שהוא לא צריך לעשות חליצה. אי נמי, זכר נמי, גם כן לא צריך לעשות חליצה, למה? שמא ימצא סריס חמה. ולכן הוא יהיה אה, פטור מחליצה. בכל מקרה הוא פטור מחליצה. אמרנו לגבי טומטום שלפי דעתו של רבי יהודה הוא נחשב ודאי סריס, ולפי רבי יוסי ברבי יהודה זה נחשב שהוא ספק אם הוא סריס. מהי בעיניי הוא, הרי בכל מקרה הוא לא עושה חליצה. אומרת הגמרא, מה ראווה? האם מועיל חליצה לשני דברים? דבר ראשון, לפסול. כשיש נאמר, כשיש עוד אחים, אחד נפטר בלי ילדים ויש לו כמה אחים. ואחד הלך עשה חליצה. אם אחד עושה חליצה, שאר האחים עכשיו לא יכולים לייבם אותה. כי זה נקרא אחות חלוצתו במסכת יבמות. עכשיו השאלה היא, האם זה הטומטום, אם הוא עושה חליצה זה נחשב משהו בכלל. והוא פוסל בשאר האחים. לפי רבי יהודה... שהוא נחשב סריס ודאי, אז המעשה של החליצה זה כלום, ושאר האחים, אחד מהם יכול לייבם אותה. ולפי רבי סיבר הבנתי שזה רק ספק, אז מכיוון שאולי הוא כן יכול לעשות חליצה, ואז שאר האחים, זה נחשב להם אחות חלוצה, אז אסור להם לייבם אותה עכשיו. זה דבר אחד. דבר שני, ולחלוץ שלא במקום אחים. האם הוא צריך, אם הוא היה, האח היחיד, היה פה אחד שנפטר בלי ילדים, ויש לו רק אח אחד שהוא טומטום. האם, האם צריך לעשות חליצה או לא? לפי דעת רבי יהודה הוא סריס, הוא ודאי לא פטור מחליצה, אז שלא יעשה. אבל לפי דעתו של רבי יוסי ברבי יהודה, זה ספק אולי, אולי הוא כן בסדר, אולי הוא זכר ואולי הוא לא סריס. אז לכן שכן יעשה אה, חליצה, בשביל שאם הוא באמת אה, זכר ובאמת הוא ראוי להוליד, אז לפחות שבאמת יתיר אותה אה, שלא תהיה זקוקה לו לייבום. אדרן הלך בשעה טובה ומוצלחת, הפרק השישי במסכת בכורות, פרק על אילו מומין. ועד כאן השיעור על דף מב.